שלום כולם, כאן בועז פיילר ואני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום חמישי ה-11 לפברואר 2016. היום הירח עדיין בדגים אבל הוא ירח שחור לפחות עד 12 בצהריים, אז הוא עובר לטלה, הוא יביא לנו אנרגיות הרבה יותר זכריות, כוחניות, אנרגיה לתוך החיים, וככה יפתח לנו את הוויקנד בבוסט אנרגטי ובלא מעט יצריות. אז היום בערב למי שיוצא הולך להיות כיף על הבר. חוץ מזה, למרות שהוא שחור, בערך בשמונה בערב יש 145 מעלות למרס, הזמן שבו אנחנו יותר קצרי סבלנות, יכולים להתרגז יותר מהר, יכולים להיות פחות מרוצים באופן כללי מכל דבר, והפתיל שלנו הופך להיות יותר קצר וצריך לשים לזה לב. אני רוצה לדבר איתכם על משהו אחר שקורה בשמיים, כבר קצת התחלנו לדבר עליו קודם, הוא הולך להישאר פה עוד תקופה, אבל חשוב שנדבר עליו, כי בימים האלה בעצם הוא הופך להיות יותר ויותר מדויק, ואני מדבר על זה שיופיטר נמצא על ראש הדרקון וחירון נמצא על זנב הדרקון, הם עומדים במולות. בעצם ציר הדרקונים של ראש וזנב הדרקון הוא פורטל אנרגטי שמסמן את הנקודות המפגש של צירי השמש והירח. הנקודות אנרגטיות מאוד מאוד חזקות בשמיים, ויופיטר המורה הגדול מתיישב על הראש, וחירון המקום שבו אנחנו פצועים בעצמנו אבל יכולים גם לרפות לא רק את עצמנו אלא גם אחרים, מתיישב ממול. אז מה זה אומר ששני הכוכבים האלה ככה יושבים ממול אחד לשני בשמיים, כשאנחנו, כדור הארץ, בעצם נמצא באמצע? אז זה זמן שבעצם אנחנו יכולים להרגיש שיש לנו ציפיות אדירות מעצמנו, קודם כל כבני אדם, שאנחנו צריכים להתפתח בזמן הזה, שאנחנו צריכים ללמוד בזמן הזה, שהנה אני, בועז, רוצה להגשים א', ב', ג', ד' בשנה הקרובה, ויש לי איזושהי הרגשה שאני חייב לעשות את זה, שהגיע הזמן שאני אעשה את זה. והרבה מאיתנו יכולים להרגיש ככה לגבי עצמם. ושנית, במובן קולקטיבי, במובן של החברה שבה אנחנו חיים, במובן של הקהילה שבה אנחנו חיים, ובמובן של החברה האנושית בכלל, שהנה, הגיע הזמן שנלך הלאה, הגיע הזמן שנתבגר, הגיע הזמן שנבין, הגיע הזמן שזה כבר יסתדר, כלומר הציפיות שלנו יכולות להיות גם מעצמנו וגם מהשאר מסביבנו בשמיים. ואתם יודעים מה? אנחנו עומדים להתאכזב. המולות הזאת לחירון הולכת בדיוק להראות לנו מהי מגבלת היכולת האנושית. מהו הטיב של האופי האנושי. והטיב של האופי האנושי הוא שאנחנו לא מושלמים, שאנחנו לומדים הכי הרבה דרך הטעויות שלנו. אז אני חייב שתבינו שמצד אחד זו תקופה של למידה והתפתחות, ואנחנו חייבים לשאוף קדימה בזמן הזה. אבל מצד שני, אל תופתעו מזה שאתם תאכזבו את עצמכם, שאחרים יאכזבו אתכם, שהאנושות תאכזב אותנו באופן כללי. ותבינו שדווקא בגלל האכזבות האלה אנחנו נלמד שאלו הדרכים המדויקות שבהם אנחנו צריכים להמשיך ולהתקדם, שאין לנו יותר זמן לטעויות. דווקא אותן האכזבות, דווקא אותן הטעויות יהיו אלה שיהיו הבטון לדחיפה שלנו קדימה, ליסודות האלה שירימו אותנו למעלה. הם אלה שיתנו את הגז שלנו בעצם להתקדם על המסילה. זה כמו ש... אם אתה חס וחלילה, חס ושלום, מאשן ומקבל את כיף לב, אז אחרי שאתה קצת נבהל, אתה מבין שאתה באמת חייב להפסיק לעשן. אותו דבר, אנחנו הולכים לקבל קצת הבהלות כאלה לאורך השנה הקרובה הזאת, אבל זה לא אומר שאנחנו לא צריכים להמשיך ולשאוף קדימה. אנחנו רק צריכים להיות מוכנים שלא אנחנו ולא אחרים מושלמים, והציפיות שלנו יכולות להיות יותר גשמיות ופחות אוטופיות, יותר ריאליסטיות. יפה, זכרו שמרס עדיין בשמיים במשולש לחירון, בעצם זמן שעוזר לנו לפתור את הסוגיות הכי קשות בחיים שלנו, להתעמת עם הצדדים החלשים שיש לנו באופי ולנצח. אז תודה שהקשבתם, אנחנו נתראה מחר, להתראות.